מי מאיתנו לא זוכר את הקופסה הכחולה של קק"ל? מסתבר שאגף החינוך והנוער של קק"ל ממשיך לעשות פעילות סביבתית חינוכית בעזרת אותה קופסה כחולה, ואנחנו אומרים שלום לדני פדידה מאגף החינוך והנוער של הקרן הקיימת לישראל. צהריים טובים. צהריים טובים לך ולמאזינים. אז בואו נפתח עם קצת היסטוריה ותזכיר לנו מה הייתה מטרת הקופסה הכחולה בעבר. אוקיי, ראשיתו של הרעיון, רעיון הקופסה הכחולה היה ב-1894, עדיין אין קרן קיימת. הוגי הרעיון היה פרופסור הרמן צבי שפירא, והוא זה אגב שגם הגה את רעיון הקרן הקיימת לישראל. בהתחלה בכלל קראו לה הקרן הלאומית. אוקיי. הוא למעשה לא זכה ליום הקמת הקרן הקיימת. Mm-hmm. הקרן הקיימת הוקמה ב-1901 בקונגרס הציוני החמישי, אבל כבר בקונגרס הציוני הראשון חשוב להזכיר, הרצל, בנימין זאב הרצל, הסיר את המגבעת שלו וביקש מצירי הקונגרס להניח בתרומות לרכישת קרקע בארץ ישראל. Okay. למעשה זאת הייתה הקופסה הראשונה, אם אפשר להגיד. הקופסה החלוצה. ואיזה תוכניות חינוכיות פיתחתם סביב הקופסה הכחולה לדור הצעיר? אוקיי, אם נדלג, אבל אי אפשר בלי להזכיר את השינויים שעברה הקופסה לאורך הדורות. תספר לנו. ואפשר להגיד דורות. בהחלט אנחנו בשנים האחרונות פועלים ולמעשה מפעילים כיתות, מכיתות הגן ועד לכיתה ג' בעזרת ערכה שפותחה באדיבותו, בתמיכתו של יושב ראש דירקטוריון קק"ל, מר אפי שטנסלר, כמובן בברכת משרד החינוך. יקירים. אנחנו בהחלט בעזרת הערכה הזאת מנסים לחנך יחד עם כל הגופים הירוקים האחרים לאחריות אישית, לאחריות סביבתית, לחבר את הילד בין הסביבה הקרובה שלו, חצר הגן או חצר בית הספר, לסביבה הרחוקה יותר, וכמובן גם למה שקורה בעולם. ואנחנו למעשה בערכה הזאת צירפנו קופסה אמיתית, קופסה מפח, שלתוכה מה שאנחנו מבקשים מאותם תלמידים פעם בשבוע לשלשל מטבעות קרטון שהכיננו, ולמעשה על כל מטבע כזה כתוב מעשה שבועי. אוקיי. הרעיון הוא לתרום מעשה ירוק לסביבה. וכמובן שהגננת או המורה שמפעילה את הפעילות הקצרצרה הזאת פעם בשבוע ממנה תורן או שניים שזוכים למדבקה יפה, וכמובן אותם תורנים גם ממלאים טבלה למעקב אחר המעשים הירוקים. וככה אנחנו עושים, הופכים למעשה את הקופסה הכחולה שהפכה לקופסה שבנתה מדינה, גם לקופסת המעשים הירוקים. יפה מאוד, האמת שזה נשמע יפה מאוד. אפשר אפילו ליישם את זה בבית ולגרום לילדים שלנו לעשות את כל המטלות שלהם שהם צריכים. איפה אנחנו יכולים לקבל פרטים נוספים על הפעילות פרטים הזאת? פרטים נוספים, כמו ששמעתם גם בתוכניות הקודמות, בחלון ירוק שלנו, אתר חלון ירוק לצעירים, או לפנות לקו ליער, חיוג חינם, 1-800-350-550. כמובן. כן. אני כבר מדקלמת את המספר הזה מתוך שאתה. אני מקווה שכולם ידקלמו את זה ויהנו מהדברים הנהדרים שקרן קיימת עושה, ואני מזכיר, קרן קיימת איש שלכם ובשבילכם. בסדר גמור, אז א', תודה רבה, ותמשיכו לעשות פעילויות כאלה, והנה המלצה להורים, תאמצו את הרעיון הזה גם בבית, והילדים שלכם יעשו מטלות תמורת דברים טובים. דני פדידה, מאגף החינוך והנוער של הקרן הקיימת לישראל, תודה רבה לך. תודה לך. להתראות.